לא! לא, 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 שיט, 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 איזה בן גרוע אני. 5:30, לא. סליחה. וואי, שוב פספסתי את הקדיש במנחה. אוי, אבא. סליחה, אבא. סליחה שאני בן כזה, סליחה. זה לא מגיע לך. כל כך אוהב אותך. אפילו לא מספיק להגיד עליך קדיש, אבא. זה קריאה. מצד אחד, בן אדם שהיה כל כך משמעותי בחיים שלי ואני כל כך אוהב אותו, הוא כבר לא פה, ומצד שני אני מנסה להישאר עם הראש מעל המים ולהמשיך את השגרה של החיים והכל. אבל מה איתו? מה איתו? מה עם כל מה שאני צריך לעשות בשבילו? אני פשוט לא מגיע לזה, אני לא מספיק את זה. לכן הרשמתי דרך אתר נחת רוח, עמותה שפועלת למען הנצחת הנפטרים. אני יושב בעבודה ואני יודע שלא עזבתי את אבא שלי למעלה. בכל יום אומרים עליו קדיש. כל תקופה, תלמיד חכם מסיים על שמו 6 סדרי משנה. ומדי ערב ראש חודש, עושים תיקון נפטרים להעלות את נשמתו. אני מרגיש שדברים נפתחים אצלי. אני מרגיש שנתתי לאבא שלי כוח לפעול בשבילי שם למעלה.